כשמתבוננים במידע הזואולוגי שמופיע בתורה במה שנוגע לבעלי חיים, מגלים ממש דברים נפלאים, כמו שרבי עקיבא אומר, שמבעלי חיים אפשר ללמוד שתורה מן השמיים. כשהתורה אומרת מה מותר לאכול ומה אסור לאכול. קודם כל, התורה נותנת את הכלל, שכל בהמה או חיה שהיא מפריסה פרסה ושוסה עד שסה, וגם מעלה גרה, אותה מותר לנו לאכול. יש בעלי חיים שהם מפריסי פרסה, אבל הם לא שוסעים שסה. למשל, הגמל, מי שמכיר את הפרסה של הגמל, או הסוס, מקדימה, הפרסה נראית פתוחה, אבל מאחורה היא סגורה. פרה לעומת זאת, כבשה, כל אלה שמותר לאכול, הם מפריסי פרסה ושוסעים שסה. הפרסה שלהם היא ממש פרוסה לשניים. זה סימן טהרה אחד, והסימן טהרה השני, מעלת גרה, מעלה את מה שגר בה באופן זמני. יש בעלי חיים, אוכלים, מה שאוכלים מיד מתעכל וזהו. יש בעלי חיים שאוכלים את המזון פעמיים. כלומר, המזון נכנס לגוף, גר בגוף איזה זמן, מתחיל תהליך של עיכול, הצסה קצת, אבל שוב חוזר לפה, ואז עובר לעיסה חדשה, ובליעה לקיבה אחרת, ואז מתעכל. וכאן אנחנו מגיעים לדבר פלא. כל הבעלי חיים שבתורה, או שיש בהם את שני סימני הטהרה, או שאין בהם את שני סימני הטהרה. חוץ מארבעה שיש להם סימן טהרה אחד. אומרת התורה, גמל, ארנבת ושפן הם מעלי גרה ולא מפריסי פרסה. החזיר הוא היצור היחיד בכל כדור הארץ שהוא מפריס פרסה ולא מעלי גרה. רבי עקיבא מאוד התפעל מזה. וכי משה, קניגי ובליסטרי היה, קניגי זה צייד, בליסטרי זה זואולוג, מי שחוקר את הבעלי חיים. שואל רבי עקיבא, הוא היה צייד הולך ביערות צד בעלי חיים, שהוא ידע להגיד שמכל בעלי חיים, השלושה האלה יש להם סימן כזה, וזה האחד שיש לו סימן כזה. מכאן תשובה לאומרים, אין תורה מן השמיים. תנא דבר רבי ישמעאל, ואת החזיר כי מפריס פרסהו, שליט בעולמו יודע שאין לך דבר שמפריס פרסה ותמה, אלא החזיר. אומר רבי עקיבא, תראה דבר פלא. יש המון בעלי חיים, צריך לזכור שמאז ועד היום התגלו עוד הרבה בעלי חיים. וכולם מתאימים לכלל שהתורה אומרת. או שהוא גם מעלה גרה ומפריס פרסה, או שהוא לא מעלה גרה ולא מפריס פרסה. אבל שיהיה בו סימן אחד, שהוא מעלה גרה ולא מפריס פרסה, או מפריס פרסה ולא מעלה גרה, לא מצאו חוץ מארבעת בעלי החיים האלה. היו כאלה בעבר שטענו, הנה הקנגורו מעלה גרה. התברר אחר כך שזו טעות, הקנגורו לא עס הרבה, אז חשבו שהוא מעלה גרה, אבל את המזון שהוא אוכל, הוא לא עס הרבה, הוא לא מעלה גרה, אין לו בפנים כבות עיכול. כל בעל חיים שניסו בהתחלה להרעיש בתקשורת, מצאו משהו לא מתאים, שנכנסו לעומק, ראו שמשה אמת ותורתו אמת. וצריך לדעת, יש לזה גם השלכה הלכתית. אומרת הגמרא, אדם שהלך וראה בהמה שפיה גמום, הפה שלה חתוך, אתה לא יכול לדעת לפי הלסתות אם היא מעלה גרה או לא. עכשיו השאלה, בהמה הזו כשרה, הוא לא מכיר את החיה הזאת, הוא לא בקיא בזואולוגיה, מה יעשה? אומרת הגמרא כך, בודק בפרסותיה, אם פרסותיה סדוקות, בידוע שהיא טהורה, ואם לאו, בידוע שהיא טמאה, ובלבד שיקיר חזיר. יש בעל חיים אחד בכל כדור הארץ, שהפרסה סדוקה והוא לא מעלה גרה. אם אתה יודע מה זה חזיר, ואתה רואה, זה לא חזיר. אם הפרסה סדוקה, אתה יכול לשחוט אותו, לאכול אותו, הוא קשר לחלוטין, תכין על האש, 100% הוא מעלה גרה. חלפו עוד שנים רבות, התגלו עוד בעלי חיים, ואפילו לא מצאו אחד שחורג מהכלל הזה שאמרה התורה. אומר רבי עקיבא לפני 2,000 שנה, מכאן תשובה לאומרים, אין תורה מן השמיים.